אני ראובן גפני, ואני עוסק בשנים האחרונות בחקר בתי כנסת בירושלים ובארץ ישראל. אני מוכרח לומר שלא יכולתי לקוות להרצאה ראשונה יותר טובה. ואתם תכף תבינו גם למה, משום שחלק מהדברים שאנחנו נראה היום, למרות שהתמונות הן מסוג אחר לחלוטין, חלק מהדברים שאנחנו נראה היום הם באמת המשך אוטומטי כמעט של מה ששמענו עד עכשיו. אני אסביר לכם מה אני מתכוון בעצם. מה שראינו בהרצאה הראשונה זה אומנות יהודית, שהיא אומנות יהודית, איך הייתי אומר, בכוח, היא לא בפועל. זאת אומרת, היא על גבי רצפות, על גבי תמונות, על גבי מטביעות. ומה שאני מתכוון להראות בחצי שעה הקרובה, זה בעצם איך האומנות הזאת מתלבשת בצורה של בניינים. זאת אומרת, איך למשל, מטבע של בר כוכבא, אני כבר מגלה, הופכת לפריט בתוך בית כנסת בירושלים. איך הצורה של הארון הופכת לדלת או לפריט אחר. ואני רוצה שאנחנו נדבר על בתי כנסת בירושלים ופריטי אומנות בהם, במסגרת של כניסה לתוך בית הכנסת. מה הפירוש? אנחנו נעקוב אחר בתי הכנסת מהגדר שעוטפת אותם, דרך התקרות המצוירות וחלונות הקודש, ארונות הקודש והבימה, כאילו אנחנו נכנסים בשלב אחר שלב לתוך בית הכנסת ונראה כל חלק מתוך הפריטים האלה שאני מדבר עליהם, איזה צורות אומנותיות הצמידו להם. כבר אתם רואים פה את הרקע שלנו הראשון, ועוד מעט תגדיל את התמונה כדי שתוכלו לראות. אתם מכירים את בית הכנסת הזה אגב? אין פה ירושלמים? אם יש פה ירושלים שלא מכירים את בית הכנסת, אז אנחנו בבעיה. זה בית כנסת חשוב. בית המדרש הגדול, בתי הכנסת הגרש, הבית חסד, וזה מה שנקרא שטיבלח המרכזי של שכונת שערי חסד, כמה אלפי מתפללים ליום. הפריט שמעניין אותנו הוא כמובן הגדר הזו, הגדר המיותרת, שאני טיפה אגדיל אותה, ואז תראו היא מה מורכבת. הבעיה בצילום גדרות באופן כללי זה שהיא גדר, שאם אתה לא שם מאחורי בריסטול לבן, אז אי אפשר לראות אותה, אבל אמרתי, אני רוצה שאתם תראו אותה למרות זאת, כי יש כמה דברים מעניינים להראות עליה, וכבר עכשיו אני אומר לכם שהדברים העיקריים שאני רוצה לדבר עליהם היום זה שני נושאים קטנים. נושא אחד זה באמת, כמו בהמשך להרצאה הראשונה, איך בית המקדש נכנס לתוך אומנות בתי הכנסת העכשוויים בארץ ישראל וירושלים, והנושא הזה הוא נושא משמעותי, משום שבתי כנסת בעצם נועדו כביכול, או שלא כביכול להחליף את בית המקדש. אז יש איזושהי סכנה שאנחנו נהפוך את בית הכנסת למרכז, את בית הכנסת למוקד, ונשכח את העובדה שבית הכנסת הוא בסופו של דבר, ככלות הכל, רק מקדש מעט. כשאתה שם פריטים שהם דמויי בית כנסת בתוך בית המקדש, דמויי בית מקדש בתוך בית הכנסת, אתה בעצם אומר, נכון, זה כרגע מה שיש לי. היום אני נמצא בבית כנסת, אבל אני זוכר שיש בית מקדש, אני זוכר שהתכלית האמיתית אינה בית הכנסת והתפילה היום, אלא, בוא נגיד, אחת התכליות היא הקמת בית המקדש וחזרה לפולחן של בית המקדש. אז זה דבר ראשון. הנושא השני, כמו שכבר נאמר בהקדמה לדבריי, באמת אני רוצה לדבר קצת על העניין של ההלכה שמשתלבת לתוך האומנות בבית הכנסת, והדיאלוג הבלתי פוסק בין מי שיוצר את האומנות בבתי הכנסת לבין הכללים ההלכתיים. וכבר שוב, דברים שכבר קצת עלו. כשאני מצייר מנורה בבתי כנסת, או מנצב על הגדר, ותכף תראו את המנורה פה, האם אני חייב שהמנורה הזאת תהיה על פי הכללים ההלכתיים או לא? התשובה היא לא פשוטה. זאת אומרת, ישנם בתי כנסת שאומרים חד משמעית, כן. ישנם בתי כנסת שאומרים, הלכה זה הלכה, ואומנות זה אומנות, ותפסיקו לבלבל את המוח. אבל הדברים האלה הם לא פשוטים. אנחנו נגלה שהדברים גם תלויים בסגנון ותלויים באופנות, הייתי אומר. ואני אסביר מה אני מתכוון כשאני אומר אופנות. אנחנו נראה למשל שעל הגדר הזו, שבית הכנסת הגר"א ושערי חסד שבית כנסת עם אופי חרדי, צריך לומר, האומנים בכוונה הצטוו להטיל מומים או מעין מומים בחיות שהם עיצבו על הגדר. למה? בשביל שלא לעבור על הדיבר השני, אני לא תעשה לך פסל בכל תמונה. כן, אבל מי שמתפלל כאן לבית כנסת הגר"א, זה אותם אנשים שהאבא שלהם מתפלל לבית כנסת במאה שערים, ושם בישיבה הגדולה במאה שערים, ישנם את ציורי הקיר של יצחק בק, שהם ציורי קיר הכי ריאליסטיים והכי חייתיים שאפשר בכלל לעלות על הדעת. אז יש לנו משהו אופנתי גם באיסורים ההלכתיים ובהיתרים ההלכתיים. זו המטרה שלי עכשיו, ונתחיל ישר. כשאתה מגיע לבית כנסת, אתה קודם כל עובר לתוך איזשהו מתחם מקודש. מה היה מגדיר את המתחם המקודש בהר הבית, בבית המקדש? היית קודם כל עובר את הסורד, מה שנקרא הסורד, גדר של פחות ו10 טפחים, תלוי גם באיזו תקופה. כשהחליטו אנשי בית הכנסת הזה שהם רוצים להקיף את בית הכנסת בגדר, הם אמרו שני דברים. קודם כל, אנחנו כמו בית מקדש. אלינו לא נכנסים ישר מהרחוב. אלינו נכנסים דרך גדר. זאת אומרת, אתה עובר את הגדר, אתה אולי גם קצת הולך יותר לאט. אם אתם זוכרים, בעלייה להר הבית, בכותל הדרומי, המדרגות מסודרות ככה גדול קטן, כדי שלא תוכל לרוץ פנימה. אתה עובר את הגדר כדי לדעת שאתה נכנס למתחם מקודש. ומעבר לזה אנחנו רוצים באמת להקביל את עצמנו לסורג של בית המקדש, אז אנחנו ניצור גדר שחלקה התחתון
הוא אבן, חלקה העליון הוא סורג של ממש, ולכן בעצם הזמינו את הגדר הזו, למרות שפונקציונלית אין לה שום תפקיד, משום שהגדר האבן היא מספיק גבוהה as it is, זאת אומרת, הם לא צריכים את החלק העליון. אבל כדי להידמות לבית המקדש, אנחנו יוצרים את הגדר הזו. אני רוצה טיפה להגדיל לכם את הגדר. לצערי, אין לי פה מצגת, כי המחשב שלי שווק בשבוע האחרון, אז תצטרכו לסלוח לי, בסדר? אתם רואים? טוב, אני מקווה שנצליח להצביע לכם על החלקים המרכזיים פה. שימו לב, בעצם, בחלק הזה של הגדר, כל שבט מהשבטים הראשונים זכה לחתיכת פסוק קטן שמתייחס אליו, ואיזשהו איתור. לא את כל האיתורים אפשר להבחין בהם ישר בהתחלה, כמובן, הדבר הזה, הפתח הזה או השער הזה, הוא איזשהו איתור מאוד מאוד בולט. השאלה אם אני מראה לכם את האיתור הזה, את השער הזה, למי הוא שייך, לאיזה שבט הוא שייך. אני מצא לכם כתוב פה שמעון, אתם רואים שמעון? כן, זה רואים. ורואים את לוי? כן, אז למי שייך השער הזה? שאלה טובה, נכון? יהודה. עכשיו לכאורה, אם אני אומר שזה בית המקדש, זה ניסיון לדמות את בית המקדש, אז צריך להיות לאיזה שבט? יהודה בנימין. לוי, חברים. מי שעבד בבית המקדש, לוויים וכהנים, אז זה שייך לשבט לוי, מה גם שזה עטוף במילים ברך השם חילות. טוב, צריך ככה לפתוח את זה, איכשהו באיזושהי צורה, אתם רואים? מהצד הזה, ברך השם חילות. ופועל ידיו תרצה. אבל העובדה שאין שום ציור לשבט שמעון בעבודה הזאת, מרמזת לנו שאולי זה שער של משהו אחר לגמרי. של מה? כן. איזה? כן. שכם, השער של שכם. עכשיו, לא זו בלבד, אלא הצורה הזאת של החלון הזה, שנמצא ממש מעל השער, מרמזת לנו שזה אכן שער שכם. זאת אומרת, האומן עשה פה משהו, והאומנים במקרה הזה, שרה ושלמה גבאי, עשו משהו מאוד מאוד מעניין. זאת אומרת, הם לא יודעים מה לכתוב על שמעון. למה לא יודעים מה לכתוב על שמעון? כי שמעון לא מופיע בברכות. בברכות הוא לא מופיע בקללות. של יעקב לבניו, שמעון ולוי אחים כלי חמאס בחברותיהם, וזה אתה לא תכתוב על הפתח של בית הכנסת, אוקיי? הוא לא מופיע בכלל בברכות של משה לבניו. מה תכתוב עליו? עכשיו, במקרה של ראובן גם, ראובן, אני בדקתי את זה ישר, כן? במקרה של ראובן, אז הוא נאלץ למצוא משהו אחר, מה הוא מצא אצל ראובן? וימצא דודאים בשדה. יצאנו בסדר. אבל שמעון אין את הדבר הזה. אז שמעון הוא זורק את שער שכם, שאנחנו נפגוש אותו בהמשך על דלת של בית כנסת אחר בירושלים, כדי לומר, טוב, לפחות יש לו מעשה חיובי. עכשיו תגידו לי, שכם זה לא מעשה חיובי של שמעון? עניין של פרשנויות, ופרשנויות אפשר להתקדם כמה שרוצים. שאמרתי לכם שעל הגדר הזו, ואנחנו נראה את זה, אפשר לראות שחלק מהחיות הן חיות שהוטלו בהם מומים. ואנחנו נראה מה לפחות האומנים מסבירים היום, תגידו לי אתם אם המומים האלה הם אכן מומים. הגדלתי לכם דמות של שתי חיות. אחרי שהגדלנו, הרבה יותר קל להראות אותם, נכון? החיה הזאת, מה היא כמובן? רואים את החיה? קשה לראות, זה הקטע של האומנות. איילה שלוחה. נפתלי איילה שלוחה, כך כתוב. מה פגום באיילה הזו? צריכים לראות? הקרן. הם טוענים, אני מוכרח לומר שאני קצת פיקפקתי, אבל אני לא יודע. הם טוענים שהם ציירו את זה, שהם יצקו, זה יציקת אלומיניום אגב העבודה הזאת, שהם יצקו את האיילה הזאת רק עם שתי רגליים, הם קוראים 4, כדי לפגום במשהו בזה. בעצם כשאתה מסתכל על חיה מהצד, אתה לא תמיד תראה את 4 הרגליים, אז הם יצאו מזה איכשהו טוב. אין לה קרניים. אין לה קרניים, נכון? יש קרניים. אוקיי. לא אומר ככה, אם רוצים למצוא מומים, אפשר לומר להם, אוקיי, יצרתם את המום הזה. ושוב, למה הם היו חייבים ליצור מומים? כי אנשי בית הכנסת, שערי חסד, אמרו להם, אתם יכולים ליצור מה שאתם רוצים, אבל בהתאם להלכה. ואנחנו נראה את זה גם במנורה שלהם. מה זה? זה לא ברור שזה קרן. כי יכול להיות שזה סתם חיבור של האותיות. אתה רואה, המשך של החיבור הזה. זה עניין של פרשנות. זה אגב פריבילגיה אדירה של אומן. אתה תגיד לו, אני רואה פה 4 רגליים בקרן, אני אגיד לכם לא, זה חלק מהאותיות האחרות. זאת אומרת, האומן תמיד יכול לומר לך, אני פגמתי, זה שאתה מפרש את זה ככה, זה עניין שלך. עכשיו, החיה הזו היא כמובן מתאימה. להצטרף בכור שורו, הדר לא. מה שמאוד עצוב זה שהסורג הזה, שהוא בעיניי סורג יפה, הוא סורג שמקיף בבית הכנסת, והתמונה הזו שלי, החלק האחורי של בית הכנסת, אף אחד לא רואה אותו, אף אחד לא מבחין בו, אתה מגיע לבית הכנסת הקרא בדרך כלל מהצד המעלמת הפשוטה יותר. כן. מעניין מה פתאום חרדים מזמינים דבר כזה? שאלה פנטסטית. זו שאלה מצוינת. אני אגיד לך, השאלה שלך יותר טובה מזה, משום שזה גם לא לפני 50 שנה. זה עבודה בערך בת 20 שנה, שכבר הדפוסים החרדיים של בית כנסת הם מאוד מאוד מקובעים. מה פתאום מזמינים שאלה מצוינת שלא הצלחתי לקבל תשובה, בין השאר משום שהגבאים שהזמינו את זה מתו. אז יכולתי לשאול את זה.